בקופסה הזאת נכנס פה 2 של 42? כן. וואו, מטורף. כן. בשכיבה כאילו? כן, בשכיבה. אני חושב איך אני דוחף לשם השלישית. באמת? כן. עוד מעט עם המנוע החדש והבקר, אני חייב. מה זה מנוע חדש? משהו לא למצלמה. חזק. יאללה, נוסעים? יאללה, למעלה. זה יקר, אחי. הצגה. וואלה, טיול ראשון, אבל כן. עכשיו סיימתי ללמוד אותו. זה שם, אחי. אמא, איזה בולמים, מה את אמא? מה קרה לך אתה? איזה בולמים, אחי? מקצועים. אתה לא מרגיש כלום, אה? זה היה סוף הטיעון. אתה עושה שלוש סיבובים? לא, בשביל מה? הכלל להיות קשור. אז אני אעשה את זה אחרי זה כן? סלח לי אבל, יש לך אינסטגרם? טלגרם? אחריהם, טוב. זה המצפה, חבר'ה, אתם כאילו ראיתם הרבה, אתם באמת ראיתם את זה. הייתי פה היום פעם. זה הביצפה, אחי. לא, לא, מה אתה רואה? עוד קצת. איזה כלים, איזה יופי, הוא נראה סוף סוף. מה אתה אומר? תראה איזה יופי, סוף סוף, ככה הוא צריך לראות, אחי. תסתכלו איזה מצפה, חבר'ה. יש פה קצת צה. הגנבת אותי בתמונה, איראן. איראן תותח, ידוע בתמונות, מה יש? אנחנו נגיע לתחנת הדלק. יאללה, חבר'ה. אנחנו דיברנו, צחקנו. איפה המפתח? נהננו, ממשיכים הלאה. איזה השלישיות. רועי! אתה יודע איך להגיע לשוהם? הולכים לאיבוד קצת, שואלים אנשים. לא, אני יודע. אתה צריך לי להחזיק לכיוון... איך זה נקרא, נו? כן. הוא הבין אותי. מה אתה רוצה? אה? לא, לא. פה. כן, אתה במיוחד, כן. ככה אתה יורד, תסתכל. קלטת? כמו שאני עברתי בדיוק.
שמה? סובב את ההגה, סובב. גז. הילוך כוח. קצת, אל תדאג. תן. גז, תן. טוב, טוב, טוב. יפה. יפה ופה, כן. טוב אתה, טוב, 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 טוב. חבר'ה חדשים, תנסו פעמים בשירות לצאת עם חבר'ה קצת פתיקים יותר. אך היה לכם גם ביטחון, ולא תתבועסים מטיולים. לא תתבועסים מטיולים, ו... יהיה לכם עזרה, כי אם קצת נהגע וכאלה, אני רואה אותה. גז, גז, בלי ברקס, אח שלי, בלי ברקס. גז. גז, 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 טוב אתה. טוב, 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 טוב. למה שלא תביא לך את זה, ITP או משהו כזה וזהו? מה קרה? עשר, יש לי צמידים כבר, אתה נופל. לא, אתה נופל. סע כפרו, סע. אופה, ראי, איזה בן אדם זה בלעד. הנה הכחבים. מה, בולמים? אני אלך על החבר'ה.